הולך תמיד שאני נכנס לים. מה אתה מפחד? זה עוד שנייה זה נגמר. אתה יודע מה? אין אזעקה בבת ים. אין אזעקה בבת ים. יש רק בראשון בתל אביב. אין אזעקה בבת ים. אין אזעקה בבת ים. אני אומר לך. ראשון ותל אביב. וואו, מעל הראש שלנו. וואו. יא אלוהים. כולם ברחו, כולם התחבאו. מה קרה לכולם? כולם נכנסו מתחת לאדמה. אתם רצים, אתם נפצעים בריצה שלכם. גם בריצה צריך להיזהר. לא אגיד לכם שלא מסוכן. מהרסיסים מסוכן מאוד. למה פה היה. בוא לדוג! מה? אללה, מי שבורח בסוף זה בא עליו, עזוב אותך! ההיא מראשון הלכה התחבאה דרך זה, בא לרסיס ישר לראש, מסכנה. אבל לא, פה הכי בטוח, הצד הזה הכי בטוח.